כל שנה, בשנים הקרובות, בל"ג בעומר, אנחנו הולכים לקיים את מיזם מסביב למדורה. יש לנו פה הזדמנות מיוחדת במינה לקחת את ל"ג בעומר ולחגוג אותו בצורה שהיא יותר משמעותית, בעצם לחבר את החג הזה לשורשים שלנו. המטרה שלנו היא להגיע לכל מייסד ומייסדת של מדינת ישראל ולשמוע את הסיפור האישי שלו. אני חושב שיהדות עיראק הייתה שונה מאשר כל יהדות אחרת בעולם. אני לא צעירה, אני די מבוגרת, אבל אני עוד זוכרת. עליתי בשנות 41. אז היא אמרה לי, אני רוצה שנתחתן. אמרתי, יצאת מדעתך. עכשיו אתם תקליטו אותי, אבל טוב. קשה לספר את זה במכה אחת.